הריקוד הבא שנלמד, סרבה לצ'ינצ'י, ריקוד שמורכב משלושה חלקים פשוטים, אני אראה כל פעם חלק. החלק הראשון, ידיים בגובה כתפיים, נעות קדימה ואחורה תוך כדי הצד, אנחנו מנטרים על שמאל לימין, סוגרים בימין ליד שמאל, אותו דבר לצד שני, פנימה בימין ואחורה בשמאל. זהו החלק הראשון, קליל, ידיים חופשי. בואו ננסה את זה ביחד, ניטור ראשון על שמאל לימין ו... 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, קדימה בימין, ושוב, הצידה, הצידה, קדימה, אחורה, פשוט וקל. החלק השני, ידיים בגובה הכתפיים, סיכול חילוף פשוט בימין לשמאל, עם הדגשה על הראשון, שלוש פעמים ושתי רקיעות בימין ליד שמאל. נסיים את החלק השלישי, הצידה לאחור, הצידה לאחור, הצידה לאחור, הרם שמאל, סיכולים כלילים מצד לצד, והרמת רגל ימין כהכנה לכל הריקוד. בואו נעשה סיכול חילוף בימין לשמאל, שלוש עם שתי רקיעות. ימין, ושתיים, שלוש, ארכה, ושתיים, שלוש, תרם פעם, הרם, מצד לצד, והרם, וכל הריקוד מהתחלה בימין. בואו נעשה את זה עם המוזיקה, קצת יתבלבל, לא נורא.